הכנפיים, ואם רק נדרוש את הכנפיים האלה אפשר לעלות על המעלה. הדבר שני שאני אמרתי, כשנבחרתי פעם ראשונה ליושב ראש הכנסת, התחלתי לחשוב איך אני נואם את הנאום הראשון שלי כיושב ראש הכנסת, מיד אחרי ההצבעה. וחשבתי, צריך לדבר על איזשהו מכנה משותף של חברי הכנסת בישראל. ואז אתה אומר, איזה מכנה משותף? יש יהודים וערבים ודרוזים, יש חרדים ודתיים לאומיים וחילוניים, ויש מן הפריפריה ויש מן המרכז, ויש עשירים ויש עניים. איזה מכנה משותף? על מה אני אדבר? ואז פתאום, איך אומרים במקומותינו? פעם היו אומרים, היום כבר כולם עם פלאפונים, פעם היו אומרים נפל לי האסימון. ואז עוד מעט לא ידעו אפילו מה זה, כן? אבל נפל לי האסימון. ואמרתי, אני הבנתי מה המכנה המשותף. להרבה מאוד אנשים, כולל אותי, אילו לפני 30 שנה היו שמים במחשב את הנתונים ומנסים לעשות איזושהי תוכנת מחשב, מה הסיכויים של האדם הזה להצליח? המחשב היה מסתובב דקה שתיים ואומר אפס. אפס. כי תחשבו, מישהו שגדל באיזושהי שכונת עוני שחוץ מסמים וחתולי רחוב ופשע לא היה שם שום דבר, יכול להצליח? עולה שעלה, עולה, לא חשוב, שהלכו במדבר סודן מאתיופיה והמשפחה לא ידעו קרוא וכתוב ומסביב רק רצח ושוד ועוד כל מיני דברים נוראים ועיונים, ומגיעים לארץ ומגיעים לאיזושהי גם כן חצי מעברה, יכולים להצליח? וקצין שנפצע קשה בקרב ואומרים לו, אדוני, אתה תהיה כבר חצי צמח עד סוף הימים שלך, הוא יכול להצליח? וכל האנשים האלה, ואני לא אתן לכם שמות, אבל כל האנשים האלה קמו על הרגליים, למדו, הגיעו לתארים אקדמיים, והיום יושבים מחוקקים חוקים בכנסת ישראל. ואלה דוגמאות, אני דרך כלל לא המצאתי שום דבר. אלה דוגמאות שאני הייתי יכול להצביע על האנשים ועוד על רבים אחרים שהתחילו בתנאים האלה. וצריך תמיד לזכור, בדיוק כמו שהרב קוק אמר, לנו באופן אישי יש את הכנפיים, לחברה שלנו יש את היכולת לאפשר כל דבר רק אם רוצים. וכל השאר אמרו עוד הרבה לפני הרב קוק, אין דבר העומד בפני הרצון. אז הכל בידיים שלנו, בעזרת השם גם כל אחד וכל אחד יצליח, ותודה רבה עוד פעם על זה שריגשתם אותי עם המילים הנהדרות האלה של הרב קוק.